תעסק איתם, מי יקנה מהם, פשוגעים, כל המשחק שלהם יודעים, אף אחד לא תעסק איתם יותר, גמרנו. החמור אין לו שכם, חמור, יודע, רק קש. לא יודע. יש? אהבת הקדוש ברוך הוא לעם ישראל היא אהבה שאינה יודעת גבולות. תשאל פעם אבא, עד כמה אתה אוהב את הבן שלך, אם הוא נורמלי, אז כמובן שאי אפשר להגדיר את זה במילים. נו. אי אפשר להגדיר את זה במילים. זו אהבה שאין לה סוף. אפשר להסביר למה? תשאל בן אדם למה אתה אוהב את הבן שלך. כי הוא הבן שלי. יש לזה הסברים. אני צריך סיבה לאהוב את הבן שלי. כי הוא הבן שלי. איזה מין תשובה זו? מה הוא נתן לך בחיים? הוא לא צריך לתת לי כלום. בעצם הוא יודע שהוא הבן שלי, אני אוהב אותו. מה הוא נתן לי בחיים? הוא הביא לי מכות עם השכנים, הוא שבר לשכנים את החלונות, הוא הביא מספיק בתעודה, הוא רב עם המנהל, הוא שבר את הבית ספר, זה מה שהוא הביא לי. הוא לוקח ממני כל הזמן כסף, אבל הוא הבן שלי. זאת אומרת שגם כשעם ישראל לא בסדר, זה לא משנה, אהבתי אתכם, אמר השם. בן טובים, אמר רבי מאיר, גמרא אומרת, משנה, אמר רבי מאיר, שעם ישראל נקראים בנים אפילו בזמן שהם לא בסדר, שנאמר שובו בנים שובבים, ירפא משובותיכם. אפילו שהם שובבים נקראו בנים. הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, זה אהבה שאין לה גבול ואין לה קץ. ומתוך האהבה הזאת נתן לנו הקדוש ברוך הוא מתנה גדולה, שקוראים לה תורה. רבותיי, חמדה גנוזה, תתקעת דורות לפני קודם שנברא העולם, שמלאכי שרת משתעשעים בה, יורידו אותה אלינו, אנו, הקטנים, בני האדם, יצירי החומר, בשר ועצמות וגידים. הגמרא אומרת, אדם ראשי תיבות אפר דם מרה. זה מה שאנחנו. מה אנחנו, מה חיינו, מה שווה בן אדם? כלום. כלום. כל הגוף שלך, הגמרא אומרת, עומד על רביעית של דם. אם אדם חסר לו רביעית של דם אחת, דיינו, כל הגוף שלו נגמר אדם, יש פחות מרביעית, הוא מת. כמה ליטר דם יש בכל האדם? 4 ליטר. זה מה שאתה שווה. 4 ליטר דם. חס ושלום, אנשים שנקרא להם עורק ראשי, יוצא אדם, הלך הבן אדם, זה לא משנה, שיהיה כל הגוף שלם, נגמר הבן אדם. אז מה אנחנו, מה חיינו? והקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבה עזה. אנחנו בנים לקדוש ברוך הוא, מנדה נפח, מדילה נפח, מתוכיותה נפח. אז האהבה של הקדוש ברוך הוא אין קץ. בפרשת במדבר, שנקרא השבת הזאת, שם כתוב, וידבר השם משה במדבר סיני, באחד לחודש השני בשנה שיהיה לצדה מצרים, למור? שאו את ראש כל הדת בני ישראל. אומר רש"י בשביל מה? אומר רש"י, מרוב אהבתו אותם בכל שעה הוא מונה אותם. מונה, אדם שיש לו כסף, הוא סופר אותו עוד פעם ועוד פעם. מה אתה סופר? אתה יודע את המספר? לא, זה כיף לו. איזה יופי. הוא נהנה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו וסופר. ספר אותם כשיצאו ממצרים, ספר אותם שנפלו בעגל, ידע מניין הנותרים. כל הזמן סופר אותם. אהבה גדולה אין קץ לקדוש ברוך הוא לעמו ישראל. מה אנחנו צריכים לעשות? להחזיר לו אהבה. להחזיר אהבה לקדוש ברוך הוא, ואהבת את השם אלוקיך. שימו לב, אנחנו אומרים, ברוך אתה השם, אוהב את עמו ישראל, ואחרי זה, ואהבת את השם אלוקיך. בהתחלה הוא אוהב אותנו, עכשיו אנחנו אוהבים אותך. מחזירים אהבה כנגד אהבה. רבותיי, מי שיתבונן במציאות שלנו, כמו שאני אומר תמיד, חז"ל אומרים מסכת שבת, למה נקרא שמות? אתם תקראו את זה בליל חג השבועות, בתיקון הגדול של ליל חג השבועות. אשרי אותו אדם שיושב בלילה הזה ועוסק בתורה, מה זוהר הקדוש אומר על האדם הזה שזוכר בלילה הזה לשבת להגות בתורה, לקרוא את התיקון בלי לדבר עם אף אחד? איזה זכויות מונה לו הזוהר הקדוש? הקדוש ברוך הוא כותב אותו בספר הזיכרון לפניו. אתם מבינים על מה מדובר פה?
וחמלתי עליו כעליהם כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו, כך אומר הנביא. אתה כתוב בספר הזיכרון, ונכתב ספר זיכרון לפני לראה השם ולחושבי שמו. אדם צריך להבין את גודל המעשה שהוא עושה כדי להעריך את המעשה ולשמוח במה שהוא עושה. יש כאלה באים ללימוד, איזה באסה, עכשיו כל הלילה, פרת עבולות. תשמח, לילה שלם אתה הוגה בתורה, ואין לימוד של לילה כמו לימוד של יום. לימוד של הלילה זה הלימוד הכי גדול בעולם. כתוב בספרי המקובלים, שלימוד קבלה לומדים אותו בלילה, מחצות ואילך. מה העניין? חוץ מזה שזה שעה של רחמים וכולי, תעוררו את הרחמים, אבל תדעו לכם, כשיש ביום מלא מחשבות בעולם, כל המחשבות שכולם חושבים מפריעים לך. אנחנו לא שמים לב, אבל יש גלים של מחשבות שתוקעים אותנו את הראש. בלילה אנשים יושנים, אין המחשבות, המוח צלול. כך כתוב. אז יש לנו זכות לשבת להגות בלילה הזה. ומה אנחנו נקרא בלילה הזה? מלא מלא דברים של גם כן, חוץ מהתורה שאנחנו נקרא, שקוראים את כל התורה כולה, קטע קטע, בראשית תחילת הפרשה וסוף הפרשה, נוח תחילת הפרשה, סוף הפרשה, סוף התורה. מביאים דוגמאות בכל התורה, וכן בנביאים וכן בכתובים. אבל אנחנו קוראים גם מדרשים, ושם מובא במדרש, גמרא מסכת שבת פ"ח. למה נקרא שמו הר סיני? אז אחד אמר, מפני שנעשו ניסים לישראל עליו. אומר, אם ככה יצריך לקרוא לו הר ניסי, בלשון ניסים, לא סיני. אומרת הגמרא, הר סיני, הר שירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. שונאים אותך. האומות שונאים יהודים. תרצה, לא תרצה, תפרש את זה איך שאתה רוצה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, הלכה, עשיו שונא ליעקב. לא יעזור לך כלום. יש שנאה מושרשת בגוי. קיבלת תורה? הוא לא קיבל, אף על פי שהייתה לו אופציה לקבל, ושאלו אותו, הוא עדיין, הוא לא קיבל כי הוא לא מסוגל. מנטלית הוא לא מסוגל, אבל הוא מקנה בך שאתה עם השם. בשביל זה הוא גם מחכה אותך. מי מכן נעשה לחכות מישהו אחר? מישהו שמקנה. הוא עושה, הוא ממציא לעצמו תורה, זה ימציא קוראן, וזה ימציא, אני יודע מה, ברית חדשה. ברית חדשה, זה אחד הבדיחות הכי יפה ששמעתי בחיים שלי. ברית חדשה, אתה יודע הפירוש המילה לברית חדשה? כאילו השם עשה ברית חדשה, עזב את הברית של עם ישראל, ועשה ברית עם, החליף פרה בחמור. אתה, עם ישראל לא טובים, בוא ניקח את אלה. זה לא ייקחו אותם גם באלטיזכן. מי ייקח אותה? תגידו לי. מי ייקח אותה? האם היה עם בעולם או ישנו עם בעולם כזה שמסר נפש למען הבורא כמו עם ישראל? הר סיני הר שירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. שונאים אותך. הם יודעים בסתר ליבם שהם שקרנים. הם יודעים שדת האמת היא דת עם ישראל. יש אמנה. אנחנו עכשיו עוסקים בתוך התקופה הזאת הנוראה. גמרנו עם קורונה, קיבלנו צ'פחה במירון. גמרנו עם הצ'פחה במירון, קיבלנו צ'פחה מהערבים. ירדנו לעמק. ירדנו ממש לעמק, ערבים, מירון, קורונה, ממעמקים קראתי לך השם. צריך לצעוק לקדוש ברוך הוא, להגיד לו, אבא, אנחנו כאן. הבנו את המסר. אז יש אמנה, אני לא זוכר את הלשון שלה בדיוק, אבל אמנה של החיזבאללה. תקשיבו טוב מה אומר להם השייח, ימח שמו נסראללה, ינסר אותו אללה בקרוב אינשאללה. אז תקשיבו מה הוא אמר, המזרו בזה, הוא אמר ככה, תדעו לכם שעם ישראל הוא עם האמת ללא כל ספק, לשון שלו, הם דת האמת, והם בניו של הקדוש ברוך הוא, וכשהם עושים את רצונו, ושומרים על חוקיו ותורתו, אנחנו לא יכולים להתעסק איתם. אבל היום אתם יודעים, אומר לערבים, שהם לא שומרים, ואנחנו יכולים לעשות להם מה שאנחנו רוצים. אם שמעתם רבותיי, זה נשמע כמו מילים של אחד מערכים. זה לא ערכים, זה ערבים, לא להתבלבל. חף בבית זה רק רגל קטנה. אתם הבנתם? הוא מבין שאם עם ישראל שומר על תורה אי אפשר לפגוע בו. הם יודעים, בין הנוצרים ובין הערבים יודעים שדת האמת היא דת היהודים. זה לא כל ספק. פעם היה איזה קומר אחד.
אומר למלך, אדוני המלך, היהודים האלה, היהודים האלה, הם זה עם זה, זה עם שקרן, זה עם זה, זה עם שימכור את האלוקים שלו בשביל תורה, בשביל הכסף. מה תגיד, אתה מטומטם? אדוני הכומר, כמה שאני מעריך אותך, אבל אתה דפוק. מה אתה מקשקש בשכל? מה, אתה לא יודע שעם ישראל זה עם האמת? עם כל זה שאנחנו נוצרים, אבל הם האמיתיים. יהודים, אתה אומר, ימכרו את עצמם בשביל כסף? הם הרי נטבחו ונרצחו בשביל שבת, בשביל טהרת משפחה, בשביל מילה. מה אתה, תדבר דברים רציניים. אומר לו, מה פתאום? נו, אני אומר לך, ימכרו את עצמם בשביל כסף. אומר לו, לא. אומר לו, הכומר, המלך לכומר, חכה. קרא לנוצרי, קרא למוסלמי וקרא ליהודי. אומר לנוצרי, תגיד לי, סטפן, זה שאוהב סטפות, תגיד לי, אדון סטפן, אני רוצה לשאול אותך שאלה, יש שלוש דתות, נכון? אומר לו, כן, מוסלמים, נוצרים ויהודים. מי דת הרשמי הראשונה בעיניך במעלה, מי שנייה ומי שלישית? אומר לו, כמובן, סטפן, ראשונה זה נצרות, שנייה זה יהודים, זה דת עם ישראל, והשלישית זה ערבים. יופי, זוז הצידה. בואי נה, מוחמד, בואי נה. וואללה, תגיד לי, מי זה הדת האמת? יהודים, נוצרים, ערבים. אומר לו, וואללה, ראשון זה אסלאם, שני זה יהוד, שלישי זה נצרות. קורא ליהודי, אומר, בואי נה, תגיד לי, שלוש דתות. נצרות, יהדות, אסלאם. מי הראשונה, שנייה ושלישית? אומר לו, אין ראשונה, שנייה ושלישית. שאת אחת, והשאר זבל. השאר שקר. יש רק אחת, אין שנייה. כי אמת יש אחת. יהודים, וזהו. והשאר שקר. אמר לו, המלך לכומר, שמעת אותו? אני רוצה להרוג אותו. הוא אומר את האמת. אומר, ותשים לב, אומר לו הכומר, שים לב, שגם הנוצרי אמר, קודם אנחנו והשני, הוא שם את היהודים, וגם המוסלמי אמר, את השניים זה יהודים. אתה יודע למה? כי הם יודעים שהיהודים לא שניים, הם ראשונים. כל העולם יודע, רבותיי, וזה לא סוד לאף אחד, שעם הנצח זה עם ישראל. הם רואים את זה הרבה יותר טוב מאיתנו, זה מה שאנחנו לא רואים, הם כן רואים, זה העניין. הם מסתכלים עלינו בהערצה, או גלויה, או מוכבט בתוך ליבה. הם לא מצליחים להבין בשכל שלהם, בדמיונות, איך אנחנו חיים עדיין. רבותיי, מי שיספור את הכמות של הטילים שנפלה על המדינה הזאת מעט שהיא קמה, אפשר לחסל עם זה את כל הגלובוס. ואני לא צוחק. את הגלובוס. שטחים פתוחים, שטחים פתוחים. אמרתי פעם, כנראה אש"ף זה ראשי תיבות ארגון שטחים פתוחים. זה פשוט נטורה. אתמול בברקת, בבוקר, יש לי תלמיד, קוראים לו ירון דוד. אתמול בברקת, רבותיי, נפל טיל בין בית כנסת, 6 בבוקר, בית כנסת מלא אנשים מתפללים. בין בית כנסת לבין בית של אישה מבוגרת. באמצע. לא קרה כלום. עוד טיפה. אין עוד טיפה. השם לא נותן לנו ללכת לשם. אתם יודעים כמה השם אוהב אותנו? יש לכם מושג כמה ניסים נעשו איתנו בעבר הרחוק, או בהווה, או בעבר הקרוב? וכמה עתידים לעשות עמנו? יש לי מישהו מושג, רבותיי? זה דברים ש... אני זוכר שאז אמרו במלחמת... המפרץ, בהתחלה, בראשונה שזה התחיל עם סדאם חוסיין, עם מח שמו ויאבד זכרו. אני זוכר שאמרו, סקאד, תראו, הוא לא עושה כלום, אנשים נופלים. אנשים נפלו, רבותיי, אני אומר לכם, זה מטורף. היה מישהו ברחוב הגלגל, חוץ מכבודכם, כן, ישב בשירותים, נפל לו הבניין, הוא נפל למטה עם האסלב, הוא יושב ככה. תינוק נפל מבניין 4 קומות עם הממת, מישהו זוכר מה זה ממת מנסה מגן תף? שמלא ילדים קיבלו מזה רק קוצר נשימה, רצו לשמור להם על הנשימה. הוא נפל מקומה רביעית עם הממת, בניין התרסק, והילד בתוך זה לא קרה לו כלום. ניסים מטורפים, אנשים קמים מתוך הריסות, נערים את הבגדים, הולכים הביתה. אז מה אנשים אמרו? עזוב, הסקאד הזה לא עושה כלום. היו חיילים של ארצות הברית, בסעודיה. נפל שם טיל אחד, זוכר כמה חיילים נהרגו אז. מכה אחת, בבאם! אז הם הבינו, בעם ישראל נפלו פה 39 טילים של סקאד, כל אחד חצי טון חומר נפץ, רבע טון, 250 קילו, חצי טון, אני לא זוכר, ולא קרה כלום. אף אחד לא מת מהטילים, אפילו אחד לא. מי עיר יקד פה, אתם מבינים מה זה? הוא עושה דרך, איזה גודל טיל.
יום אחד הוא נפל טיל בתוך בית כנסת, והוא נשאר לעמוד ככה. לא זז. תורף. דברים שלא יומנו קורים איתנו. הגויים רואים את זה הרבה יותר טוב מאיתנו. מי שנמצא בתוך הנס לא שם לב אליו, כמו מי שרואה אותו מבחוץ. אחד שהיה עכשיו בתאונה מעורב, והוא התגלגל עם האוטו ויצא החוצה, הוא לא שם לב מה קרה לו כמו זה שראה את זה. מי שרואה את זה מתעלף, הוא קם ואומר, תגיד, אתה חי? כן, למה שאני לא יחיה? למה שלא תחיה? אתה היית בתוך מתחנת בשר. איך יצאת משם? הוא לא מבין. מהצד רואים את זה הרבה יותר חזק. אבל תדעו לכם, מהצד הגויים מסתכלים עלינו, הם משתגעים. הם לא יודעים איך לאכול את זה בכלל. מה, אתם לא זוכרים אז במלחמה, גם כן שירו עלינו טילים, אמרו להם, לערבים האלה, תגיד לי, יא מוחמוד, יא חמודי, יא מזרוב, איך קוראים לך? תגיד לי, מה, אתם לא יודעים לכוון את הטילים שלכם? אמר לו, וואלה מכווני, וואלה אלוקים שלהם מזיז אותם למקום אחר. הם יודעים את זה. אהבתי אתכם, אמר השם, רבותיי, מי שומר עלינו? מי מגן עלינו? תגידו לי אתם. חשבו משטרה, תסתכלו מה נעשה ברמלה, מה נעשה בלוד. איזה משטרה? הם יודעים לרדוף רק אחרי יהודים. שהיה קורונה בבני ברק, הם באו, הרביצו לאנשים עם מלות, זרקו רימוני אלם ברחוב על אנשים, על חרדים הם יודעים לבוא עם מלות ועם סוסים. מגיעו, זה הגיע לערבים, רובים יורים עליהם עם רובים, משאירים אותם ללכת. תגידו, אתם מבינים מה שקורה פה? עליהם נסמוך, על אלה שיודעים להקות בחיים שלהם רק. על מי נסמוך? אין לנו על מי להישען, אלא הבינו שבשמיים, רבותיי, דרו לכם. אחד הסימנים בזמן המשיח, שאין לך על מי להישען, אין משטרה, אין צבא, אין אף אחד. יש רק אחד. תרים את הראש למעלה, תקבל תשובה. רבותיי, אנחנו חייבים להבין, בורא נותן לנו כפות. תרימו את העיניים שלכם למעלה, ואני למד איך אני יכול לא להיזכר בדברי הזוהר הקדוש, שהזוהר הקדוש אומר ששאלו את רבי שמעון בר יוחאי, בשביל מה השם ברא את הגויים? מה צריך אותם? אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, משל למה הדבר דומה למלך? שהייתה לו בת יחידה שנולדה לו אחרי שנים. לעת זקנתו נולדה לו בת. אתם יודעים איזה רגשות יש למלך? רק לשמוע כבר, לראות את הילדה הזאת כבר מתפתחת ומבוגר, מי יודע מה, כמה הוא יזכה לראות. אז לראות אותה מתפתחת ולראות אותה ככה כבר הולכת ומדברת ופתאום אומרת, אבא, וואו! אומר רבי שמעון בר יוחאי, הילדה הזאת אכן גדלה. ורואה, אבל היא שומעת כל היום בארמון, אדוני המלך, אדוני המלך, אדוני המלך, היא צריכה להגיד אבא, אבל היא לא אומרת אבא. בהתחלה היא אמרה אבא, היא נהייתה גדולה, אדוני המלך, אדוני המלך. אמרה, אל תגידי לי אדוני המלך. יש מספיק אנשים שאומרים לי אדוני המלך, ממך אני רוצה לשמוע אבא. אתה בת שלי, חיכיתי לבואך שנים. כל החיים שלי, כל המציאות שלי זה רק לשמוע את המילה אבא, ממך זה נותן לי את כל הכוח להמשיך הלאה. את קוראה לי אבא? את קוראה לי המלך? מלך יש מספיק שיגידו. אבל זה לא עוזר. עוד פעם ממשיכה. מה עשה המלך? אומר רבי שמעון בר יוחאי, הלך נטע גינה בהמון שלו בחצר. איזה שושנים, איזה ורדים, איזה פרחים, איזה יסמין. איזה אלמון הודי, אל תשאל, כל מיני ריחות, כל מיני צורות, וכל מיני השתבח שמולד, איזה צורות, איזה פרחים. ציפור גן עדן, ציפור גיהנום, אל תשאל מה לא הביאו שם. אין דברים כאלה. ושם מה הוא עשה? שם שם איזה ארבע רוטוויילרים, שש פיטבולים, שמונה דוברמנים, וכולם, אתם יודעים, רצים על רצועה. הוא קשור לחבל, ויש רצועה למטה ברצפה, הוא יכול לרוץ עם הרצועה מפה לשם. כדי שאנשים לא יבואו לגנוב מהפרחים, לקטוף. בת המלך ירדה למטה. נכנסה לתוך הגינה. באה לקטוף פרח. פתאום הכלבים זינקו עליה, והיא התחילה לצעוק ולרוץ, אבא, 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 אבא. היא צועקת והמלך כן ביתי כן סוף סוף את קוראת לי אבא סוף סוף איזה כלבים אין דברים כאלה ידעתי לבחור אותם בדיוק אחלה כלבים עם שיניים מאיימות
חיכיתי לקריאה הזאת. אומר הזוהר הקדוש אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומר הקדוש ברוך הוא, תראה עם ישראל, לא קוראים לי, מתעסקים עם עצמם, שוכחים אותי, מה אני עושה? מביא אבו מאזן, רוטוויילר, מביא את ההוא, אני יודע מה, המשוגע הזה מפרס, איזה אני יודע מה, איזה המניג'אד, מביא את ההוא המדרוב הזה מהחיזבאללה, מהמזבאללה, מביא את כל אלה, ועם ישראל, אבא! פתאום אתם נזכרים ב... אז הכלבים עושים עבודה. הם אמנם כלבים חושפי שיניים, אבל הם עושים עבודה שמחזירים את הילדים הביתה. חיים יקרים, תדעו לכם שהניסים שנעשים איתנו זה דברים שהם מעל לכל שכל, מעל לכל היגיון, מעל לכל טבע. אתם יודעים, השבוע היה יום ירושלים. יום ירושלים. ביום ירושלים למעשה זה היום שכבשנו את הכותל המערבי, ושמה ביום הזה היו לעם ישראל ניסים, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה, רבותיי. בכלל, בתקופה של קום המדינה, רבותיי, היו פה ניסים שלא נתפסים בשכל אנוש. איזה ניסים היו פה? דברים ש, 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 שצריך לכבוש אותם, אני יודע מה, ב, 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 בתקופות, אם בכלל, של חודשים ושנים של מלחמה, היו כובשים אותם בהליכה. אין היגיון! אין היגיון, אין שכל, הם מסתכלים, הגויים עם פה פעור. ואין בעל הנס מכיר בניסו. מי שלא שם לב לנס, רק אנחנו. והולכים וכובשים. רבותיי, אתם יודעים, אתם מנסים לחשוב על זה? 5 מדינות באו עלינו, גם סוריה, גם לבנון, גם עירה, גם ירדן וגם מצרים. נאצר ימח שמו ויאבד זכרו, מי שזוכר אותו היה אז בזמנו. היו כולם מורעלים, שונאי ישראל ברמות שאין דברים כאלה. הרבה יותר גרועים מאלה של היום, טורפים היו. רוסיה, הרשעים האלה עזרו להם. הביאו להם מטוסי מיג, כמדומני 300 מטוסי מיג. זה מטוסי קרב מטורפים באותה תקופה. 300 מטוסים מעוטדים מחר בבוקר להגיע למדינת ישראל ולהחריב פה כל, להפוך כל אבן. מה עשו הקדוש ברוך הוא, מה עשה? נתן שכל בליבם של החיילים שלנו, עלו על המטוסים ולפנות בוקר באו ופרקו להם את כל המטוסים על הקרקע. 300 מיגים, מקורקעים, אין. פיצצו את כולם. אתם יודעים מה זה? המפקד של חיל האוויר של אז, של, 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 שלהם, שם קשר חבל, הלך התאבד, ראה מה שקרה, התאבד. והסרוסים צעקו עליהם, אתם לא יודעים לשמור מה שהבאנו לכם, נהיה בלגן. אמר מרן הרב עובדיה, תראה מה זה הקדוש ברוך הוא, משבר הרים ומפוצץ סלעים. מה זה מפוצץ סלעים? סלעים ראשי תיבות, סוריה, לבנון, עיראק, ירדן, מצרים. אמר, על זה נאמר, שובר אויבים ומכניע מיגים. כל המיגים הלכו לעזאזל. אתם מבינים מה זה? רבותיי, כבשו את הכותל ככה, פילי פלאות, הכותל בידינו, הכל הולך כמו פילי פלאות. איזה עם יש לו כאלה ניסים? איזה עם, רבותיי, סוריה מתקרבים לפה, מצרים, מגיעים כבר לסיני, מגיעים כבר כמעט ממש אלינו, ופתאום ברגע אחד הם עוזבים את כל הנעליים שלהם ובורחים בלי נעליים. כל סיני מלאה נעליים. למה השאירו את הנעליים? פחדו. על חול של מדבר סיני ללכת בלי נעליים, 40 מעלות, חום, הרצפה שם, אני לא יודע לאיזה מעלות מגיעה. לא יודע אם לא מתו מקביעות ברגליים, לא מתו. אתם קולטים על מה מדובר כאן? למה ברחו? למה ברחו? כי הקדוש ברוך הוא הכניס מורך בלבבם, וטיפול עליהם ממטה ופחת. היו באים, היו מפרקים פה הכל, חס ושלום. אבל לא ינום ולא ישן שומר ישראל. רבותיי, אם תסתכלו לאורך כל הדרך, מלחמת שלום הגליל, המפרץ, מה שאתה רק רוצה, שמעתי שהמבצע היום קראו לו מבצע שומרי החומות. יאללה, השתבח שמו לעד. גם אנחנו צריכים להיות שומרי החומות, לשמור על חומות הדת. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, לראות את הניסים ולהודות. לשבח, לפאר ולרומם למי שאמר והיה העולם, כמה גבר עלינו חסדו. כמה ניסים. לא צריך לפחד. אסור לפחד. כתוב בתורה. זה איסור תורה איתה. כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם רב ממך.
לא תירא מהם. לא, זה לאו, אסור. אסור לי לפחד. כמובן שאסור לבן אדם להפקיר את עצמו, ישמור את עצמך, אבל לפחד? רבים אשר איתנו מאשר איתם. אם היינו רק יכולים לראות בעיניים, רבותיי, כמה מלאכים נמצאים איתנו בקרב הזה, לא היינו פוחדים. אלישע הנביא, מלך ארם, משתגע, אומר, מה הולך כאן? כל מה שאני עושה, יש איזה מלשן שם אצל היהודים שאומר לו הכל, אני חייב לתפוס אותו. אמרו לו, אדוני המלך, זה לא מלשן, יש להם שם נביא, קוראים לו אלישע, הוא יודע מה אתה עושה בחדר משכביך, הוא יודע מה אתה חושב, הוא יודע מה... אני חייב לתפוס אותו. אני חייב לתפוס אותו. הוא יתפוס אותו, טיפש, אם הוא נביא והוא עם השם, אתה תתפוס אותו. בקיצור, איפה שהיה הולך, לא היה מצליח לתפוס אותו. פתאום הם הגיעו לאיזה מקום, והוא שם היה, והנער של אלישע נבהל, ראה את הכמות של כמות של הלוחמים שבאו לתפוס את אלישע הזה, הוא אומר לו, אדוני, תסתכל! אמרו, תגיד, אתה נבהל מהם? אמר, אני רואה שאני לא יכול לעזור לך בדרך הטבע הרגילה. אני אלמד אותך משהו. אלישע הנביא פקח את העיניים של הנער ונתן לו לראות בעיניים שלו מלאכים. וראה את כל הער רכב אש וסוסי אש. ואומר לו, אדוני, רבים אשר איתנו מאשר איתם. שמתם לב, פתאום התהפכה הקערה. לפני זה הוא בוכה, עכשיו אומר לו, מי הם בכלל? לפני שנייה בכית. מה עכשיו? מי הם בכלל? תראה, רבים אשר איתנו, כמה מלאכים. מה היה ניתן רשות לעיניים שלנו לראות? אז היינו רואים. רבותיי, מה ששומר על עם ישראל זה התורה. מה ששומר על עם ישראל זה המצוות, השבת, שכל אחד ואחד מאיתנו ישמור. הטהרת משפחה. הזוהר הקדוש כותב, תדע לך, כשעם ישראל שומרים על המצוות, אי אפשר לפגוע בהם. לא שייך. אם בחוקותיי תלכו, פרשת שבוע שעבר, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתתי גשמכם בעיתם, ועץ השדה ייתן פריו, והשיג לכם דיש את בציר, ובציר השיג את זרה, ואכלתם לחמכם לשובע, ושבתם לבטח בארצכם, וחרב לא תעבור בארצכם. מה אומר רש"י, חרב לא תעבור בארצכם? אפילו חרב של שלום. אתם יודעים מה זה חרב של שלום? הם רוצים ללכת להילחם מדינה אחרת, רק לעבור דרככם, גם זה לא יעבור. וירדפו מכם 500, ומאה מכם רבבה ירדופו. שמתם לב, רבותיי? 5 יהודים רודפים 100. ומאה יהודים רודפים רבבה. רבבה זה 10,000. שואל רשי, וכי כך הוא החשבון? תגידו לי אתם, בואו נעשה חשבון ביחד. אם 5 רודפים 100, אז כמה רודפים 100? כל 5 רודפים 100, אז כמה רודפים 100? אם אני אומר ש5 רודפים 100, זאת אומרת שכל אחד רודף 20, נכון? יפה. אז 100 רודפים כפול 20, זה 2,000. איך 100 מכם רבבה ירדופו? 100 רודפים 10,000. שואל רשי, וכי כך הוא החשבון? אם 5 רודפים 100, החשבון הוא שמאה רודפים 2,000. איך הגעת ל-10,000, לרבבה? אתם יודעים מה עונה רשי? לפי שאינו דומה מועטים השומרים את המצוות למרובים השומרים את המצוות. רבותיי, זה לא יחס כמו שאתה חושב. 5 רודפים 100, אז 100 זה 2,000. לא! היחס כבר עולה! כשיש רבים ששומרים את המצוות זה כוח. עכשיו אני לא שואל אתכם כמה זה 100. לא 100 שומרים את המצוות. 100 מכם רבבה ירדופו, כמה זה 1,000? איך זה גדל? כמה זה 10,000? כמה זה 100,000 יהודים? כמה זה כל עם ישראל שומר את המצוות? תגידו לי אתם. מי שומר עלינו? אהבתי אתכם, אמר השם. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אלה ברכב, אלה בסוסים, ואנחנו, בשם אדוננו נזכיר, מקרעו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. מי הוא השומר האמיתי שלנו? טילים. כיפת ברזל, פטריות, זה מה ששומר עלינו. זה ההשתדלות שלנו. זה בשביל שהקדוש ברוך הוא לא אוהב להנהיג את העולם בהנהגה ניסית. אז הוא עושה שתעשה... מה שנקרא השתדלות כדי להראות לכולם, הנה, יש פה טבע. אבל רבותיי, אין פה שום טבע, תדעו לכם. יש פה ניסים גלויים, 1,700 טילים ב3 ימים. רבותיי, ואני עוד פעם חוזר ואומר לכם, בפעם הקודמת, מה שאמר לי הבן שלי, רבי שמואל, שמשמע אותו, שבפעם הקודמת, בתוך 41 יום, נפלו 4,000 טילים. פה ב3 ימים כבר הגיעו ל-1,700. הם כבר לא יורים כמו פעם, כמו איזה פרימיטיבי.
הם יורים ימח שמם ויאבד זכרם. שבור זה רוע רשע. הקדוש ברוך הוא ישבור להם את הידיים ואת הרגליים. הוא יורד טיל, חוזר עליו, לוקח אותו. צועק אללה הוא אכבר, אומר לו, כן, בטח שאני גדול, בוא למעלה. בוא פה. בוא אני אגייץ אותך, ימח שמך, בוא נתגן אותך. אתה מתעסק עם הילדים שלי? כולה נוגע בישראל כי נוגע בבבת עינו. משתוללים ברחובות, רשעים, פרעי אדם, פרחחים. אוכלים פה, שותים פה, מתפרנסים פה מיהודים. מקבלים ביטוח לאומי שתתפוצץ הקרס שגדל בתוכה הילד הזה. עושים להם מעקב הריון. מה מעקב? שיצא לך מונגולואיד, אינשאללה, שיצא לך מוטציה מתוך הבטן. שיתפוצץ לכם הבטן, הקרס יתפוצץ. את זה אני צריך אתכם בשביל מה? רשעים ארורים. למה באתם? נותנים לכם פרנסה, נותנים לכם... מה לא? מה לא נותנים להם? תגידו לי אתם. וזה מה שמקבלים מהם? אוכל לחמי, גדיל עליי עקב. אוכל לחמי, גדיל עליי עקב. שלמה המלך אומר, משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. רבותיי, תדעו לכם, הזוהר הקדוש אומר, בסוף זמן הגלות של עם ישראל ישלטו בהם הישמעאלים. זה הגסיסה שלהם עכשיו, זה הסוף. הם טיפשים. אני אומר לכם, חשבון הכי פשוט, הם טיפשים. עזבו את כל השטויות. הם טיפשים. קודם כל, מה הם עשו? חשבו שהילדים ישובו בשקט. תסתכלו מה שנעשה. זה לא משהו שהולך להיגלר מהר. זה הולך להיות פיצוצים אימים. זה רמלה, זה לוד. זה לא פראיירים. עכשיו כל הארץ התעוררו, כולם קיבלו אומץ, וגמרנו. עכשיו תגידו לי, מחר מחרתיים, מי יעבוד איתם? מי יקנה אצלהם? מי יעביד אותם? מי יתעסק איתם? הם יקללו את הרגע שהם עשו את זה הרי. הם טיפשים. הם טיפשים מטופשים. הכי מצחיק, שהם שמחים שיורד פה טילים. הדין יורד גם עליך, אתה גר ברמלה, אבל. אתה גר בלוד. נופל טילים עליהם. מי יורד עליהם טילים? החברים שלהם הערבים. מה, הם לא יודעים שיש פה ערבים? מה חושב הערבי בעזה? אולי פול טיל ברמלה על ערבים? שימותו על קדושת שמנו. מה אכפת להם? תגיד לי, אתם חושבים שהם רואים מישהו בעיניים? אכפת להם, רבותיי, שמלא ילדים נהרגים אצלהם ליד... אתם יודעים כמה ילדים נהרגו שם? מהטילים שלהם בעצמם שהם יורים? שמעתי אתמול, מלא ילדים נהרגים להם, עוברים שם, הם משוגעים, זה עם חמר. אבל תסתכל מה שנעשה. לא אכפת להם הילדים, לא אכפת להם האנשים, לא אכפת להם מאבא שלהם. רבותיי, יש לי סיפור הכי קלאסי בשבילכם. סדאם חוסיין. ארצות הברית חיפשה אותו. מי הסגיר אותו לארצות הברית? הבן שלו. למה ארצות הברית הציעה כסף, הבן שלו אמר, חבל שאין לי שני אבות. הייתי מוכר את שני, חבר יצא רק אחד. מה יש את ארבעה אבות, נזיקין, השור, הבור, המבעי והעבר, הייתי מוכר את ארבעתה. אבל יש רק אחד. אמר להם, הנה הוא פה. הוא מכר את אבא שלו, המטומטם הזה. והחמור הזה, סדאם חוסיין בעצמו, הכלב הזה, מה ביקש בקשה האחרונה לפני מותו? לאפה שוארמה. רבותיי, אתם שמעתם סוס? מי יכול לאכול בכלל שהוא יודע שהולכים לתלות אותו? רבותיי, הוא אכל את השוארמה, ואמר שחסר עמבה. והוא שם, הוא אוכל, הוא יודע שעוד מעט מת. אבל זה פרא אדם. רבותיי, פרא אדם, אומר המהר"ל מפראג, והוא יהיה פרא אדם ידו בכל ויד כל בו על ישמעאל, אומר המהר"ל מפראג, תקשיבו טוב, מפחיד. אומר המהר"ל מפראג, תדע לך, יש דץ חם, דומם, צומח, חי, מדבר. בין הדומם לצומח, מה יש? מה יש בין הדומם לצומח? יש לנו את האלמוגים. זה חצי דומם, חצי צומח, הוא גם אבן והוא גם גדל. בין צומח לחי, מה יש? יש לך את הצמחים, הטורפים. ובין צומח לחי, הוא גם צומח, אבל הוא גם יודע לטרוף. בין חי למדבר, מה יש? קופים. אומר המהר"ל מפראג, ויש עוד מישהו, שהוא נראה כמו בן אדם, אבל הוא לא בן אדם, הוא בעל חיים. מי זה? אומר, כתוב פה בפסוק, והוא יהיה פרא אדם. שואל המהר"ל, מה זה פרא אדם? מה זה, אנגלית? באנגלית מדברים ככה. ביג דוג, גדול כלב, אבל זה כלב גדול. אתה אומר קודם כל ביג, אחרי זה אומר, בעברית היה צריך להגיד, והוא יהיה אדם פרא. אומר המהר"ל, מה זה פרא אדם? זה פרא, זה חיה בצורת אדם. שמעתם? זה אומר המהר"ל מפראג. אומר בעל, מי זה, איך קוראים לו? רבי עובדיה מברטנורה, זה שיש לו פירוש על המשניות. היה ענק שמענקים, הוא כותב ככה. תדע לך, שכשישמעאל
היה חולה, והגר ראתה שהוא חולה, ויש לו חום, הוא קודח, ואין לו מה לשתות, היא שמה אותו והלכה וישבה כמתחווה קשת. כך כתוב בפסוק, נכון? בתלך ותשב לה כמתחווה קשת. רש"י אומר, מה זה כמתחווה קשת? מרחק של שני קשתות. זאת אומרת, אם הקשת מגיעה, נגיד, לטווח של הזה, 500 מטר, ישבה 1,000 מטר. למה? אתם יודעים מה הוא אומר? אפילו אמא שלו פחדה ממנו שלא יירה בחץ, כשהוא חולה. תראו לכם, הוא היה בריא, מה היה קורה. אמא שלו אגר, פחדת מהבן שלה כשהוא חולה, שלא יירה בחץ. אתם מבינים על מה אנחנו מדברים? הגמרא קורא להם אומה שפלה. זה ישמעאלים. הגמרא אומרת שכמה דברים שקדוש ברוך הוא מצטער שברא אותם כביכול, ואחד מהם זה ישמעאלים, הוא מצטער שברא אותם. שתבינו על מה אני מדבר. אנחנו נמצאים פה מול משהו הכי נורא שיכול להיות בגלובוס. אבל השם מכר אותם איתנו ביד אומה שפלה. למה? כי אנחנו לא מתנהגים בסדר. זה הבעיה של הקדוש ברוך הוא, ערבים. זה הבעיה שלו. רבותיי, אנחנו משופעים בניסים. אתם יודעים, הנה, עכשיו מתקרב חג שבועות. וזה כל כך מתאים לספר לכם את זה. חג שבועות. אני לא זוכר לפני כמה שנים זה היה, אבל זה לפחות לפני 30 שנה. בשבועות, בבוקר, הים, בפלמחים, החוף היה מפוצץ. מלא אנשים. עם ישראל, כל הלילה יושבים ולומדים תורה. ותורה אגונה מגנה ועצוי למצלה. מגיעים מחבלים עם ספונות קומנדו. אתם יודעים מה זה? יש להם ביד, כל אחד מהם, מפוצצים בכדורים, ויש להם כל אחד ביד נשק אוטומטי. רבותיי, זה קוצרים את כל החוף ברגע. הם מתקדמים ומתקדמים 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 ולא יורים. יכלו לקצור את כל החוף. עד שקלטו אותם, כולם בחוף. משחקים מתקות. עד שקלטו אותם, רבותיי, הצליחו ליצור קשר, בא משמר החופים, תפסו אותם, קשרו אותם. שאלו אותם, למה לא יריתם? באתם לפה, מה, באתם לשחק מתקות בחוף? למה לא יריתם? אתם יודעים מה הם ענו? איך נראה? ראינו כל החוף, אנשים מכוונים אלינו נשק. לא יכולנו לראות. מה? בחוף היו הערומים ששיחקו מתקות. איזה נשק? השם יתברך נתן להם בעיניים לראות דברים שלא קיימים. ועל מי השם שמע, רבותיי? על אנשים שמחיללו יום טוב ונמצאים בחוף מעורב. אבל שם לומדים תורה. ועל היהודים האלה גם לא מבינים החיים שלהם. הם לא עושים את זה ברוע. הם לא מבינים מה זה יום טוב. הם לא מבינים מה זה חג שבועות. הם לא מבינים מה זה חוף מעורב. הם לא מבינים שיש משהו אחר בכלל. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. רבותיי, יש סיפורי ניסים למכביר. אני זוכר שסיפרתי לכם פעם, לא זוכר באיזה מלחמה זה היה, אבל עם ישראל נמצאים במתקפה נוראה מול הסורים, ומה שקרה זה ככה, באו כמה מפקדים, חטיארים כבר, כולם מבוגרים, הם הגיעו יחד לאיזה פינה, איזה חדר אוכל בצבא, וישבו ועשו לעצמם כזה כנס בוגרים, מה שנקרא, יושבים ביחד ומספרים חוויות מהעבר. אז הם יושבים שם ככה, הביאו בורקסים, והם רצו ככה גם כן, תשמע, כולם פה וזה, אז המפקד אחד המבוגרים אמר, חבר'ה, בואו נברך על מה שהביאו לנו פה, הביאו בורקסים, אבל אף אחד לא יודע מה מברכים. אז אחד מהם אומר, תגידו, חבר'ה, מה? שהכל על בורקס זה אוכל? כאילו רוצה להגיד אם שהכל על בורקס זה יוצא ידי חובה. אז חבר, אז אחד המבוגרים אומר, אוכל, אוכל, בטח אוכל. אומר, מאיפה אתה יודע, אני מאיפה אתה נהיית לי רב? אני אגיד לך. אומר, תראה, אנחנו היינו בצבא, היינו שם במלחמה, סורים, נשארנו טנק אחרון, פיצצו את כל הטנקים של החברים שלנו. אנחנו עומדים, ניצבים מול 8 טנקים של סורים. מה הסיכוי, רבותיי, של אחד מול 8 טנקים עם טנק אחד? מה תעשה? זהו, אתה עבוד. אומר, השלמנו כבר עם המוות. אבל אחד מהחבר'ה בטנק אמר, חבר'ה, אנחנו יהודים, יש לנו אלוקים, הוא ישמור עלינו. מישהו פה יודע איזה פסוק מהנביא, מהתנך, ממה שאתם רוצים, מהתורה, תהילים, משהו. אף אחד לא יודע פסוק, תארו לעצמכם, פסוק. אחד מהחבר'ה הוא אומר, מספר המפקד, אמר, אני יודע ברכה. ברכה אני יודע. אמר, איזה ברכה אתה יודע? אמר לו, ברוך אתה, שהכל נראה. אומר לו, יאללה. הכניסו פגז,
ברוך אתה השם שהכל נהיה בדברו, פעם! הורדנו טנק, שמנו עוד פגז שהכל נהיה בדברו, 8 פעמים שהכל נהיה בדברו, וואלה נגמרו הטנקים. כל טנק בול, פעם! אז הוא אומר לו, אתה שואל אותי אם בורקס, שהכל אוכל בורקס, תגיד לי אם שהכל אוכל טנק, בורקס לא אוכל. בוא איתך אוכל, אחו. בטח אוכל! באבו אבו אוכל! אהודה, אני אשאל אתכם עכשיו שאלה, תגידו לי את האמת. מי שמברך על פגז שהכל נהיה בדברו, יצא ידי חובה? זה ברכה לבדלה, ודאי. אבל מה? הקדוש ברוך הוא קיבל את זה באהבה. חז"ל אומרים, כתוב בפסוק, כל אשר יקרא בשמי, ימלט. לא משנה מי אתה, קראת בשמו של הקדוש ברוך הוא, הוא הגיע. אני פה. קראת לי, אני חייב לעזור לך. יקראני ועיניו, עמו אנוכי בצרה. הם לא ידעו איך לקרוא לשם, לא יודעים איך. מה הם אמרו? נברך. קראתם לי, אני פה. מה זה? זה טנק? זרקו אותו לפח. גם זה? זרקו אותו לפח. וגם זה? לפח. 8 טנקים, 8 פגזים, רבותיי, הוא לא אומר, לא השתמשנו ב9. 8 פגזים, כל אחד בול. אתם קולטים מה שהולך כאן? תגידו לי, זה הגיוני מה שהולך כאן. יש היגיון מאחורי הדברים. כל צורת חיינו כאן בארץ הזאת, רבותיי, היא פלאית, היא ניסית, היא לא הגיונית. אנשים מתפלאים שהיום זה קרה מה שקרה בלוד. אני לא מתפלא איך זה לא קרה עד היום. אני לא מצליח להבין, אנחנו גרים בתוך השכבה לבאים בני אדם. חיים בשניהם חנית. אנחנו גרים, רבותיי, כיפוני עדת כלבים, כערי ידיי ורגליי. אנשים גרים בבניינים ערבים, דלת מולם, טורפים. מה הולך ביפו, מה הולך באקו, איך הם עושים לינג'ים. ואנחנו חושבים שיש לנו רק את הערבים אויבים. אתם יודעים כמה התקשורת אויבת של המדינה הזאת? אתם יודעים כמה התקשורת אויבת של היהודים? כל הזמן מסקרים את מה שקרה בבת ים. מה שקרה באקו, מה שאנשים נהרגים, זה לא מעניין בכלל. שערבים יורים בלוד ברחובות כמו אני לא יודע מה, אף אחד לא מדבר על זה. יראו לי, בצילום, בעיתון מעריב, מצלמים לך, בעיתון ידיעות, מעריב, ידיעות התאומה 2 שאמר בה, מערבים ערבים שלא בחוכמה, לא יודע מה יש שמה, תמונה כמעט על כל הדף מה קרה בבת ים. יהודים עשו לינץ' בערבי. ומה שקרה באקו שעשו לינץ' לאותו צדיק, מה הם כתבו? עשו כזה קטן למטה תמונה כזאת שצריך להביא זכוכית מגדלת לראות אותה, וערבים הרביצו ליהודי. זה לא לינץ'. אתם הבנתם מה שהולך כאן? זה נראה שעיתון של ערבים, זה נראה עיתון של ערבים, זה לא נראה עיתון של יהודים. בכל התקשורת מתגייסת רק לטובת הערבים. ומה יש לערבים? ומה קרה לערבים? ומראיינים את ראש העיר של בת ים, ואיך קורה אצלכם דברים? מה עם לוד? מה קורה? מה עם עכו? מה עם רמלה? מה הולך כאן? מה מצפים שמה יקרה? רשעים, רשעים גדולים. ותדעו לכם רבותיי, זה מצב נורא והיום, וכל זה אבל צריכים לזכור דבר אחד. כל זה אבל אשמים אנחנו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שרצף המאורעות שקורה עכשיו זה מריחים. הרב קוק, השם ישמור אותו, אמר, מי שלא מריח את המשיח לא נורמלי. רואים את זה בעיניים. חז"ל אומרים, אם ראית דור, איך כתוב שמה? אם ראית דור שצרות רבות עליו כנהר, צפה לו. אמר, מביא שם פסוק. הנה נותן כנהר חסד. נהר, צפה לו. אותי זה צרות כנהר. אתה עוד לא מורים, אני לא זוכר בחיים שלי רצף מאורעות שהיה, כמו עכשיו. שהיינו ילדים, החזשות היו משעממות. לא, מה לספר? איזה גאוויר, זה, שר המשפטים היה פה, ביקר שם, נשיא המדינה חילק בננות, חזק וברור. מה אלה מספר בחדשות? ואל תשכחו שעכשיו השעה 9. טוב. זהו, לא עליהם מה לדבר, אני אומר לכם, למה לדבר בחדשות, היה משעמם. היום, תירחם השם שבו ויציל. בבוקר תאמר מי ייתן ערב, בערב, בערב תאמר מי ייתן בוקר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אנחנו צריכים להתחזק. יש לנו מישהו, אנחנו צריכים לרקוד, יש לנו אבא גדול וחזק. אין עוד מלבדו.
כל מה שהוא עושה, הוא עושה רק לטוב. כל המאורעות וכל הסיבובים וכל הכל זה נעשה אך לטובה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת רק דבר אחד. איך אני יכול להיות יותר חזק? איך אני יכול לגרום לעוד יהודי להתחזק? איך אני יכול לגרום לעוד יהודי להכיר את השם? איך? באמצעים הדלים שלי, אני לא איזה ארגון ולא כלום. באמצעים הדלים, רבותיי, ותדעו לכם, לפעמים אנשים פשוטים, פשוטי העם, הדלים עם האמצעים הקטנים, יכולים לעשות הרבה יותר מארגונים גדולים אפילו. הכל תלוי בכמה אמביציה יש לך. בכמה אמביציה יש לך, כמה הערכה יש לך לעניין, כמה אהבה יש לך לקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו אהב את הקדוש ברוך הוא, ואחד היה אברהם, והוא הצליח נגד כולם. והוא הצליח נגד כולם, רבותיי, נגד אבא שלו שהיה סוחר ראשי לפסלים, נגד נמרוד הרשע, נגד כולם הוא הלך, והוא ניצח. הגמרא מסכת פסחים מספרת שכאשר השליך נמרוד הרשע את אברהם אבינו לכבשן האש, בא מיכאל לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, תן לי רשות ואני אלך להציל אותו, תן לי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חילה, אני יחיד בעולמי, שימו לב למילים, והוא יחיד בעולמו, נאה ליחיד להציל את היחיד. אני יחיד בעולמי, אתה אחד ושמך אחד, והוא יחיד בעולמו. מה זה יחיד בעולמו? הוא יחיד בעולם של שמירת תורה ומצוות. כולם הוא מוקף מסביב, אפילו ההורים שלו והמשפחה שלו הסגירו אותו לנמרות שיהרגו אותו. תראו לעצמכם, למה הוא דתי? הוא דוס. ירד הקדוש ברוך הוא והציל אותו, אבל אמר למיכאל המלאך, תדע לך, בגלל שאתה כל כך רצית, אני לא אקפח את שכרך. אני אתן לך להציל שלושה מבניו, חננה, מישאל ועזריה, שיזרקו לכבשן האש, עליי, אתה הולך. כשנזרקו חנניה, מישאל ועזריה לתוך כבשן האש, בא יורקמו, שר הברד, כך שמו, יורקמו, לפני הקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, תן לי רשות ואלך ואציל, ואצנן את האש, ואציל את אברהם אבינו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אמר לו מיכאל ליורקים מוסר הברד, אם אתה תרד, זה לא נס כל כך גדול. ברד מול אש, ודאי תצנן את האש. הרד אני, שאני שר של אש, מיכאל זה שר של אש, והקדיח מבפנים, והצנן מבפנים והקדיח מבחוץ. אתם יודעים מה זה והקדיח מבפנים, הצנן מבפנים והקדיח מבחוץ? כל מי שהיה מסביב למדורה שחיים מישאל ועזריה, האש יצאה ולקחה אותו פנימה, ואברהם ומיכאל השם עזריה מסתובבים בפנים, אפילו ריח של שריפה בשערות שלהם, מריח אותם נבוכדנצר, אין להם. שדרך, משך ועבד נגו, שלושתם בתוך האש, רבותיי, או מסתובבים עושים, או שענה, או שענה, כולם משתגעים, אש תופת. קוראים לי את נבוכדנצר, אומרים, בוא תראה. אז הוא קורא להם, שדרך, משך, עבד נגו, צאו החוצה. מלך קורא להם, הם צריכים לצאת. הם יוצאים החוצה, הוא מריח להם את הבגדים, אין ריח של חריכה, הוא ריח של גן עדן, הוא מריח את הזקן, את השערות, אין ריח של אש. מה זה? באותו רגע פתח נבוכדנצר את פי ואמר, התוהי כמה רברבין, האותות שלו כמה הם גדולים, הניסים שהוא עושה, ותמהוי כמה תקיפים, התמיהה, הדברים הגדולים שהוא עושה, כמה הם בעלי תוקף. מלכותי מלכות עולם ושולטנים דר ודר. המלכות שלו מלכות עולם והשלטון שלו בכל הדורות. נבוכדנצר רצה להמשיך, במלאך נתן לו צ'פחה שיסתום את הפה שלו. למה אם היה ממשיך עוד, אומרים חז"ל, היה לוקח את כל שירות ותשבחות של דוד המלך ועושה אותם כאלה קטנים. לתוקף הנס שהוא ראה. תראו כמה הקדוש ברוך הוא שומר על חסידן. כי תלך במואש לא תיקווה. ולאהבה לא תבער בך, כי מלאכה מצווה לך נשבוך בכל דרכיך. תראו את יושב בסתר עליון, שיר של פגעים הוא נקרא. ככה גמרא קורא אותו, שיר של פגעים. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנין. שחל, פתן, זה נחשים, נחשי אימים. שאלו את מוטי מה זה, רק צפע, לא שחל ופתן. תרמוס כפיר ותנין, כפיר, אתה יכול לרמוס כפיר, כפיר הריות, תנין, ראיתם תנין? אתם יודעים איזה גודל? 7-8 מטר, תרמוס כפיר ותנין. למה? כי בי חשק, כי בי חשק, הוא רוצה אותי, ואפל לתאו, אני אציל אותך. הסגבהו כי ידע שמי, יקראני ועיניו. עמו אנוכי בצרה, הצרה שלו זה הצרה שלי. אורך ימים מסביעהו והרהו בישועתי, עמו אנוכי בצרה.
אתם שומעים מה שזה? חז"ל אומרים, כשעם ישראל נמצאים בצרה, זה צרה של הקדוש ברוך הוא. תדעו לכם, עכשיו השם יתברך נמצא בשעה של צרה, כי הבנים שלו בצער. אנשים סובלים, אנשים בפחד, אנשים מוכי הלם, אנשים בחרדות, אנשים תקפי חרדה ובר מינן, השם יצילנו. יש כאלה אנשים אומרים, לא קרה כלום, רק כמה נפגעי חרדה, רק. רבותיי, תדעו לכם שפגיעות של חרדה לפעמים זה יותר גרוע מפגיעה בגוף. זה נורא בעיון. מה זה, בדיחה? אתם יודעים, תחשבו על זה רק רגע. כל השמאלנים האלה יושבים לך, אני יודע, בהרצליה, אוכלים סושי של נמלים וגמלים ובלבלים את המוח. לכו תגדלו את הילדים שלכם, אני רוצה לראות אתכם בסדרות. ילדים עם שריטות גודלים. אתם יודעים מה זה ילד שכל לילה קם? אבל אנחנו פה, התושבים עכשיו של סדרות וכל האזורים האלה, אשקלון, כל האזורים האלה שחוטפים טילים, מתעצבנים עלינו עכשיו, ובצדק. וואלה, כולם פתאום קמו לתחייה, מה קרה? קיבלתם כמה טילים, אנחנו חווים את זה כל יום ואף אחד לא אכפת לו. אף אחד לא מעניין אותו בכלל. למה דינו של ילד בטבריה ודינו של ילד בתל אביב הוא שונה מדמו של ילד בסדרות או במקום אחר? תגידו לי אתם. למה צריך ללכת למבצע ולפוצץ אותם רק שזה יורד פה? למה שזה יורד שם לא מרסקים אותם? תגידו לי אתם. למה צריך לחכות עד שהם יתעצמו כל פעם בטילים ומשתכללים ואז ללכת לפוצץ להם בניינים? חזק וברור. למה? כי אין דעת תורה. אתם יודעים, מהשלטון של דוד המלך נכנסים פנימה, שוחטים את כולם. זה מה שהיה בזמן דוד המלך. נכנסים פנימה, שוחטים את כולם. לא מדברים אף אחד בכלל. אין דבר כזה, אין מי לדבר בכלל. זה אויב? זה אויב, מנחמה מנחמה. איי, ריבון העולמים, רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. כשאנחנו נשמור את התורה, כל הבעיות שלנו ייפטרו מעליהם. חרבם תבוא בליבם וחשבונם תשבר לה. אהבתי אתכם, אמר השם. בזה אני התחלתי ובזה אני מסיים. רבותיי, אהבתו של הקדוש ברוך הוא אינה תלויה בדבר. שומר עמו ישראל הוא כל הזמן שומר עמו ישראל. הקדוש ברוך הוא שומר גם על יהודים רחוקים, תדעו לכם. הוא שומר עליהם, הם בניו. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאנחנו חייבים להתאמץ ולהשתדל בכל כוח. במה? עוד לימוד תורה, עוד חיזוק. עוד שמירת שבת יותר טוב. עוד לימוד בשבת. עוד לימוד ביום חול. עוד לקרב יהודי לעבודת השם. עוד יהודי יתפלל, להתפלל, רבותיי, שאנשים לא מתפללים, לא שחרית, לא מנחה ולא ערבית. הוא מניח תפילין מוריד, אבל מה עם תפילה? אוקיי, נחת תפילין, מה עם תפילה? תפילה לאל חיי. מה זה? אתה לא מדבר עם אבא שלך, הוא לא יכעס עליך. אנשים אומרים למה, כשהוא כועס עליי, לא הולך לי. אבא רואה, הבן שלו לא מתקשר אליו בכלל. רק שיש לו איזה משהו שהוא צריך, למה אתה לא מביא לי? לא, אני אביא לך כף, אני אביא לך. אני, למה אתה לא מדבר איתי? אתה לא מתקשר אליי, אבל אני לא אותך ממני. אתה צריך משהו, אתה מתקשר, בא אליי. כמו שיפתח הגלעדי אמר להם, מדוע באתם אליי ואתם סנתם אותי? ותשלחוני מאיתכם. למה? למה אתה לא מדבר איתי? אני רוצה איתך קשר. למה אתה לא מדבר אליי? למה אתה לא מתפלל? אנשים חושבים שתפילה זה התחסידות. זה חובה גמורה, חובה שכולה זכות, חובה. למה? אף אחד לא עושה טובה לקדוש ברוך הוא שהוא מתפלל אליו. אתה עושה טובה לעצמך? זה שאתה משמח את הקדוש ברוך הוא זה בטוח. משמח אותו מאוד. כשאתה מתפלל ואתה מדבר איתו, אבא שמח לדבר עם הבן שלו. אבא שמח שהבן פונה אליו. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, יראה את המקום שלו, מהמקום שלו לראות איך הוא יכול לעשות קצת, קצת יותר למען השם יתברך, קצת יותר למען כלל ישראל. הקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו, ישלח לנו משיח צדקנו, שמור את כל עם ישראל בכל מקום שהם, את כל החיילים, את כל כוחות הביטחון, את כל האזרחים, את כל צוותים.